אנחנו חייבים למצוא מילים לתיאור הזוועות, לסיפורי האימה, לכתיבת הסיוט. חייבים להשאיר מילים על דף, בתוך ספר, בצילום ובקול, שישאר לדור הבא. סיפורי השואה והגבורה השנייה, ועוד בקושי עברו 80 שנה מהראשונה. ב-7 באוקטובר 2023, בוקר שמחת תורה, קצת לפני השעה 7 בבוקר, החלה מתקפת פתע. מתקפת טרור אכזרית שלא נראתה כדוגמתה בכל שנות קיומה של מדינת ישראל. פלישת מחבלי החמאס הנרחבת מרצועת עזה הפכה למתקפת אכזרית במסיבת הטבע נובה, בסמוך לקיבוץ רעים, בקיבוצי העוטף, בערים הסמוכות, בצמתים, בחוף זיקים ובמקומות נוספים בדרום הארץ. במשך מספר שעות באותו היום בוצעו מעשי טבח ורצח מזוויעים. כ-1,200 איש נהרגו, כ-3,300 נפצעו, ו-251 חיילים ואזרחים, בהם תינוקות, ילדים, נערות וקשישים, נחטפו לרצועת עזה במהלך מתקפת הטרור הרצחנית ב-7 באוקטובר. הם הצטרפו לארבעת האזרחים והחיילים שנחטפו על ידי חמאס בעשור האחרון. עד כה, הוחזרו בחיים 117 חטופים, 72 נרצחו ונהרגו, 37 מהגופות הושבו לגבורה בישראל, ו101 עדיין בשבי. קול ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה, מענה להנחם. עצבי ישראל, על במותיך חלל, איך נפלו גיבורים. יזכור אלוהים את הנשמות הטהורות של חללי טבח שמחת תורה תשפ"ד, את הנרצחים והנרצחות, אנשים, נשים, זקנים וטף, ובהם גם הזר והתושב. בקיבוצים, במושבים ובערים, בבתים, במסיבה ובדרכים. את אמיצי הלב, אזרחים וחיילים, שנחלצו להגנת היישובים. את לוחמי כיתות הכוננות ומוצבי הגדר. את לוחמי המשטרה וכוחות הביטחון. ואת אנשי כוחות החילוץ וההצלה. יזכור ישראל ויאבל על חוכמת הזקנים, על אהבת ההורים, על זיו העלומים ועל תמימות הילדים. זכור לנו עקדתם, ותעמוד לנו ולכל ישראל זכותם. ארץ, אל תחסי דמם, ינוחו בשלום על משכבותם, ונאמר אמן. כידוע לכולנו, נמשכת המלחמה שנפתחה ב-7 באוקטובר כבר שנה שלמה, ולאחרונה התרחבה לזירות נוספות בגבולותיה של מדינת ישראל ואף הרחק מהם. עוד רבות יסופר על הקרבות הקשים, על גבורת הלוחמים שלנו, על סיפורי ההקרבה והערבות ההדדית של כוחות הביטחון, באזרחים שחרפו נפשם בניסיונותיהם להציל ולסייע. הבוקר התכנסנו על מנת לציין את יום השנה למתקפה האכזרית ולפתיחת המלחמה. אנו מתייחדים עם זכרם של הנרצחים והנופלים, ומתפללים לשלום הפצועים ולהשבתם של כל החטופים, השבויים והנעדרים בשלום. אז המורה לתנ"ך בגבעתי, המורה ללשון מודיעין, השכן מלמעלה קבלן עבודות, אבל חודש כבר במילואים. עורכת הדין היא קמבצית, עושה משמרות באוגדה. אחיה איש הייטק בכיר, עכשיו הוא צלף על גגות ברצועה. מנהלת הסניף הקשוחה של הבנק היא סמג"ד ביהודה ושומרון. דורון הוא בעל חנות צעצועים, עכשיו הוא מ"פ בשריון. והמדי שלנו כפרה, שלרוב מזמר בקיסריה, הוא לוחם הנדסה מתאושש בגבורה, אחרי שנפצע בלב עזה. נכון כולם נראים רגילים, אבל אנחנו עם של גיבורי על, וכל אחד תמיד מסתתר חייל, מוכן להציל את העולם. במהלך השנה האחרונה
נחשפים עוד ועוד סיפורי גבורה והקרבה של ישראלים אמיצים ומסורים, שמצאו כוחות בלתי נתפסים, ופעלו להצלת אחרים בתוך הכאוס הגדול של 7 באוקטובר. כל סיפור הוא מיוחד במינו, וכל גיבור כזה ראוי שנכיר ונזכור, אבל קצה היריעה מאחד את כולם. נביא כאן עכשיו 2 סיפורים בודדים, והלוואי שנוכל להצליח ללמוד מהם משהו על הערבות הדדית, שליחות ועל אומץ. הסיפור הראשון הוא סיפורו של רמי דוידיאן ממושב פטיש שבדרום, האיש שהציל 750 אנשים מהטבח בנובה. בבוקר שמחת תורה, 7 באוקטובר, הוא השכים קום במטרה לצאת לבית הכנסת. למרות אזעקות צבע אדום ועדי פיצוצים יוצא דופן, הוא נשאר רגוע ושלב ולא דמיין מה עומד לקרות בעוד זמן קצר. ב6:45 קיבל שיחה באולם מחבר שהתחנן. רמי, יש בלגן, אתה גר קרוב. בבקשה סע לחלץ את הבן של החבר שלי, שנמצא במסיבה ליד רעים. רמי משיב לו, סבבה. מקבל ממנו נקודת ציון ונוסע. בלי לדעת מה קורה ואל עבר מה הוא נוסע. למעשה, האזור כולו שרץ מחבלים חמושים, אבל הוא, שגדל באזור ומכיר את השטח, נסע בדרכים עקיפות, במהירות ובנחישות בחיפוש אחר צעירים. לאורך הדרך ראיתי כמה עשרות כלי רכב מלוכבים וקלקלים שעולים באש וגופות מוטלות בדרכים. זה היה קורע הלב, הרמתי עיניים לשמיים והתפללתי לעזרה מבורא עולם. במשך 4 יממות התרוצץ רמי דוידיאן בין נקודות ציון שנשלחו אליו כדי לחלץ מאות אנשים שהתחבאו ממחבלים בין העצים, בוואדיות, בפרדסים, והכל תחת אש כבדה. אחד השבילים צמודים לוואדי, אני רץ לעמית כמה מטרים ואני מגיע לעמית, אבל עמית לא הייתה לבד. עמית הייתה מוחזקת על ידי 6 מחבלים, ישבו ככה בפנטי שלהם, וגם שם, אני קורא לזה השגחה אלוהית, אני לא יודע מי נתן לי את הכוח. התחלתי לדבר איתם בערבית, אני קצת דובר ערבית, מה שלומכם, איך אתם מרגישים? אני אבו רמי מוסלמי כמוכם. הוא אומר לי, אהלן יא אבו רמי. אמרתי לו, אהלן וסהלן יא אחויה, כיף חלק, כיף סחבתק? אמרתי לו, לאט ככה, כמה דקות שדינו דברים. באותה נשימה אני אומר לו, אתה יודע שהחיילים כמה דקות מגיעים יהרגו גם אותי, גם אתכם, אנחנו צריכים לברוח כמה שיותר מהר, דרורי, מהר, מאיפה שבאנו, משער בארי. והוא אומר לי, משי, אבו רמי, ואז אני אומר לו, אסמע יא אחוי, עתי לי לבנת, תן לי את הילדה הזאתי, תן לי את הילדה כי סתם תעכב אתכם. ואנחנו ניפגש בבארי. הוא אומר לי, משי, חודה. ואז הוא נותן לי את עמית. באותו רגע רציתי לחבק את עמית, לא יכולתי כי ידעתי שהוא יעלו עליי, ובלחש אני אומר, תעלי לאוטו, הכל בסדר, זה רמי. והדרך מאוד הייתה לטוש שם כמו טיל, והיא הייתה מאוד מבועלת, מאוד בלחץ, בקושי צייצה לי. ובדרך אני מתקשר לאשתי, אני אומר לה, הפעם זה מקרה יותר חריג, זה משהו כמו אמבולנס, זה טיפול נמרץ, יש לי את עמית, אני צריכה טיפול יותר, אותה טפלו בחדר שינה שלי, תנו לה להירגע, להתקלח, לדבר עם ההורים שלה, אני עוד לא מספיק לשים אותה ואני טס לחילוצים הבאים. עמית מן נרצחה במתקפת הטרור של חמאס בקיבוץ בארי ב7 באוקטובר. עמית גדלה בנתיבות וכבר בגיל צעיר החליטה להתנדב במד"א ולעסוק בהצלת חיים. לאחר הצבא החלה לשמש כפרמדיקית במד"א, ובשבת, 7 באוקטובר, שימשה ככוננית מד"א בקיבוץ בארי. 6 שעות הייתה עמית נצורה במרפאה בקיבוץ וטיפלה בפצועים. לפני שנותק עם הקשר, הספיקה לכתוב לאחותה ולהקליט את יריות המחבלים. אני לא חושבת שאצא מזה בחיים, אני אוהבת אתכם. אנשים סיפרו על תפקודה באותו יום. בחוץ היה גיהנום, אבל אצל עמית הייתה הרגשת גן עדן. במסירות ובאחריות שלה. אחותה ליאור סיפרה, עמית הייתה גיבורה. היא יכלה לברוח, אבל החליטה להישאר במרפאה ולעסוק בהצלת חיים. סמל ראשון, דביר זכאי, גדל והתחנך בטבריה כלוחם בגדוד 13 של גולני, לחם ב7 לאוקטובר בקרב על ניר עוז, ובו גם נהרג. נהיה נחום, תלמידת בית הספר, היא בת דודתו של דביר זכרו לברכה, והיא תקריא כעת. שנה שלמה אתה לא כאן. אתה כאן. אתה איתי כל יום, כל היום. משאר אתה מביט בי במבט חם. אתה נמצא בחיי, בנות יקר שלי, אתה קיים בתוך אלפי הזיכרונות שלי. מבט עיניך קורן, הרצון תמיד לעשות זה פעם בכלל. החיוך האמיתי על פניך. החום האנושי שהקרנת היא יכולת ההקשבה הנדירה שלך.
שילבת בין ילד משפחה מסור ואוהב, לבין חייל מסור שאין כמוהו בשירות הצבאי. דביר, היה לי ברור שתהיה שם ראשון, מוביל מסתער קדימה. היית שם לוחם וגיבור אמיתי, ואני כאן גאה בהקרבה שלך לטובת מדינת ישראל. גיבור שלי, אני אמומה כואבה ומתגעגעת, נוח המשליחה בשלום, עד שצריך לבוא אליי בחלומות, אוהבת אותך תמיד. ומפה נקום לדברים היפים, וגל השיש וגג האפים, לרקוד על החול בזריחה יחפים, קרן של שמש על מים שקופים. ומפה נקום לדברים הפשוטים, לאור שנדלק בחלונות הבתים, מוכרי הפירות שעומדים בצמתים, עפיפון מרחף קשור בחוטים. עוד נאסוף את הדברים שחיים למענם, שקט בכיס, אהבה בחינם. קיץ בים, תמונה על הקיר, שיר שאהבנו לרוץ להגביר. עוד נמצא בנו כוחות, עוד ניקח את המושכות, עוד נקיים בעצמנו את כל ההבטחות. ומפה נקום לדברים השמחים, חתונה צהריים, שולחן פיצוחים, ערב שבת ודלים פרחים, לעלות על בתינו מרוב חיוכים. ומפה נקום לדברים שאין להם שם, הדממה בין דפיקות הלב הפועם, לצד הכאב שלא ייעלם, לבנות לנו בית חם ושלם. עוד נאסוף את הדברים שחיים למענם, שקט בכיס, אהבה בחינם. קיץ בים, תמונה על הקיר, שלט על דלת ברוכים הבאים. עוד נמצא בנו כוחות, עוד ניקח את המושכות, עוד נקיים בעצמנו את כל ההבטחות. ומפה נקום לדברים היפים. תחנות פיקוד הדרום, כאן קודקוד. אנחנו יוצאים למתקפה על החמאס וארגוני הטרור ברצועת עזה. מטרתנו היא אחת, ניצחון. לא משנה כמה תהיה ארוכה הלחימה, כמה קשה, אין תוצאה אחרת מלבד ניצחון. נילחם במקצועיות ובעוצמה לאור ערכי צה"ל עליהם חונכנו, ובראשם הדבקות במשימה והחתירה לניצחון. אנו נילחם בסמטאות, נילחם במנהרות, נילחם היכן שצריך, ונכה את האויב המתועב מולו אנו עומדים. אחי הלוחמים, התושבים של בארי, שדרות, ניר עוז, כפר עזה ויישובי מערב הנגב, ואיתם כל עם ישראל, כולם מביטים בנו כעת. כמוני, גם הם סומכים עליכם ומאמינים בכם. אתם דור הניצחון. כאן קודקוד, נו למשימותיכם, עקו באויב, סוף. קלט אם אפשר מיכאל זץ.
אלוהים, זה אני הקטן, מבקש, אם אפשר לקום בבוקר ולקרוא, שהותר לפרסום, שהסיוט נגמר. הם כולם בביתם, בטוחים, אין נפגעים לכוחותינו, אפשר לחזור לנשום כרגיל. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את חיילי צבא הגנה לישראל, העומדים על משמר ארצנו, וערי אלוהינו, מגבול הלבנון ועד מדבר מצרים, ומן הים הגדול עד לבוא הערבה, ביבשה, באוויר ובים. ייתן אדוני את אויבינו הקמים עלינו ניגפים לפניהם. הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו מכל צרה וצוקה, ומכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשי ידיהם. ידבר שונאינו תחתיהם, ויעטרם בכתר ישועה ובעטרת ניצחון, ויקוים בהם הכתוב, כי אדוני אלוהיכם, ההולך עמכם, להילחם לכם עם אויביכם, להושיע אתכם, ונאמר אמן. תפילה לשלום השבויים והחטופים. יהי רצון לפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו, שתחזק ותשמור, ותנצור את אחינו בית ישראל, השבויים והשבויות, בעבור שאנו מתפללים בעבורם. הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם, וישמרם מכל צרה וצוקה, ומכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשי ידיהם. יוציאם מחושך וצל מוות, וישיבם מהרה לחיק משפחותיהם, ונאמר אמן. אחינו כל בית ישראל, הנתונים בצרה ובשביה, העומדים בין הים ובין היבשה, המקום ירחם עליהם, ויוציאם מצרה לרווחה, ומאפלה לאורה, ומשעבוד לגאולה, השתה בעגלה ובזמן קרב, ואמרו אמן. תם טקס הזיכרון במלאת שנה לאירועי 7 באוקטובר. שנדע ימים טובים ובשורות טובות. נחתום את הטקס בשירת ההמנון. קולות בלבב בנימה, נפש יהודי הומיה, ולפתי